גם אני מאלה שהרצון חופשי שלי מתגמד כשעמוס מזמין, ותודה רבה. אוקיי, אני לא רואה את זה פה? זה מצוין. טוב, אז אני החלטתי לדבר על דמנציה והרצון החופשי, ורצון חופשי הוא, לפי הוויקיפדיה, הוא מושג שמתאר את הרעיון שבני האדם מסוגלים או יכולים לבחור באפשרות אחת, והם כאשר הם מבטלים והם לא בוחרים את האפשרות האחרת. וכל הכנס הזה הוא האם באמת זה מה שמבטא רצון חופשי, והשאלה מה אנחנו לומדים מהעניין של דמנציה. אז וואי, זה לא טוב ככה. אז אולי אני אדבר משם. לא. בסדר. אז אני אספר לכם את המקרה, לא זה בסדר, אני אספר לכם את המקרה של גברת, א' י', בת 55, המקרה הוא אמיתי לגמרי, הפרטים קצת מטושטשים כי אולי מישהו מכיר אותה, שהיא... הנה זהו, הסתדר, גמרנו, הסתדר. אז בת 55, MA בהנדסה אווירונאוטית והנדסת תוכנה, עבדה בתעשיות הביטחוניות, בפיתוח סימולציות ומערכות ניוון בארץ ובעולם בהצטיינות, וב-2022 היא פוטרה מהעבודה ועשו לה שימוע, ונימוקי הפיטורים היו שהיא לא מתאימה למחלקה, היא לא עומדת בקצב עבודה גבוה, והגברת עצמה אמרה שהיא לא יכולה ללמוד את הדברים החדשים כי היא לא רואה, הפסיקה לראות ראייה מערכתית. ואז לאחר הפיטורים, לדברי בנותיה, היא ביטלה את ביטוח החיים וביטוחי הבריאות, והיא לא נועצה בבן הזוג ובבנות. אחרי שהבנות שידלו אותה לחפש עבודה אחרת, היא מצאה עבודה והיא פוטרה אחרי חודש בגלל חוסר התאמה, ובתקופה הזאת היא התחילה לא לזכור כיצד להאכיל את הנכדים ואיך להתנהג איתה. ב-2020 יותר מאוחר רופא אבחן דיכאון, אבל בשלב יותר מאוחר הסתבר שהיא סובלת מירידה קוגניטיבית, וההבחנה לא כל כך חשוב, אבל השאלה הגדולה היא האם ביטול הביטוחים הרפואיים מבטא או ביטא אז רצון חופשי. המקרה השני הוא רופא גניקולוג, אז גם אם מישהו מכיר, קצת שיניתי את הפרטים, בן 64, עם משרה והצלחה קלינית ואקדמית מאוד רצינית. הוא בגיל 64 הוא התחיל להתלונן שקשה לו לשלוף מילים בשיחה, אבל לדברי רעייתו ולדברי מנהל המחלקה שלו, הוא תפקד ללא דופי. ואז הגברת רעייתו, אשתו, יזמה בדיקה מכיוון שהייתה תלונה על הטרדה מינית. ומה הוא עשה בהטרדה מינית? הוא התפשט כשהייתה מטופלת בחדר ועשה כל מיני דברים, הוא לא נגע בה, אבל הוא עשה עם עצמו כל מיני דברים. ובבדיקה הזיכרון היה פחות או יותר בסדר, בתחום הממוצע נמוך, אבל תפקודים ניהוליים, נדבר מיד, היו לקויים, ואחר כך הוא ירד גם מבחינה קוגניטיבית, והשאלה הגדולה היא האם ההטרדה המינית הייתה רצון חופשי. היה כמובן משפט והיינו צריכים להחליט מה זה. אז כשמדברים על דמנציה והרצון החופשי, כשאני מסתכלת על עצמי, אני מאוד חדשה לעניין של הרצון החופשי, ולכן הסתכלתי על המושגים האלה, אבל לא כל כך חדשה בעניינים של הדמנציה. אז כדי ככה להתחבר למה שמדברים, הסתכלתי על כל מיני מושגים, אז דיברו פה על דטרמיניזם ולא דטרמיניזם, ועל הקומפטיביליסטים והליברטניאנים, ואני ככה כדי להסתכל למה הכוונה, אז אם אתה קומפטיביליסט, אז אתה אומר שהרצון החופשי מסתדר
עם התיאוריה הזאת של הקומפטיביליזם, באיך אם אתה יכול להחליט שהיית יכול לעשות אחרת, אתה מביע רצון אחד ואתה פועל אחרת. ואחר כך יש את הגרסה היותר חדשה שהיא בעצם גרסה היררכית שטוענת שבשביל שיהיה לנו רצון חופשי יש כל מיני רצונות בצורה היררכית, ובסוף הרצון של כל הגוף של האני העצמי הוא הרצון החופשי שקובע. וזה לעומת הליברטניאנים, שאני חייבת להגיד מתחברת לחלוטין, אם הבנתי נכון מה שאמר הרב מיכאל, שאני לא כל כך רואה את ההבדל בין הגישות, אבל לפחות ההגדרה של רצון חופשי שמסתדר עם עולם שהוא לא דטרמיניסטי, זה שאנחנו היינו יכולים לפעול בצורה חדשה לגמרי שלא תלויה בכל הדברים שהיו בעבר. אז גם בדקתי על כל מיני מושגים אחרים ומדברים שם על קבלת החלטה, תהליכי קבלת החלטות, שהצ'וזינג והפיקינג שדיברנו עליהם, וגם על התכוונות וכוונות והאם על רצונות ודחפים. אז אני רק רוצה להגיד שאחרי שעברתי על כל הדברים האלה, אז מאוד ברור שאם השפה שלנו מצאה בכל השפות כל כך הרבה מילים שמתארים את כל הגוונים האלה, ברור שאנשים מדברים על הנושאים האלה כבר הרבה שנים. אבל כשמדברים בשפה הזאת שדיברנו עליה בעיקר במושב הראשון, ואני חייבת להגיד שהיא ככה די מאתגרת, אני חשבתי שכשמורידים את זה לקוגניטיבית, בשפה הקוגניטיבית, ככה אנחנו בודקים את החולים הדמנטיים, זה קצת בעייתי. ולמה זה בעייתי? אז אני רוצה להגיד לכם למה זה בעייתי. ראשית, כי אם אומרים שרצון חופשי זה משהו שיכול לצמוח, זאת אומרת זה מושג שמדברים על משהו שהוא לא היסטורי, שזה משהו חדש שנוצר על ידי מישהו שהוא תבנית נוף מולדתנו, על ידי הסלף שהוא היסטורי. אנחנו נוצרנו, אנחנו כאלה ומדברים ככה בגלל החינוך והרצונות וכל מיני דברים, ופתאום אנחנו מבטלים את הכל ונולד לנו רצון חופשי, ולכן זה ככה די בעייתי. המושג השני שלפי דעתי במושגים הקוגניטיביים הוא קצת בעייתי להבנה, זה הסיפור הזה שרצון חופשי הוא אשליה. איך הוא יכול להיות אשליה? אני אומרת, ברור שאנחנו מדברים על כל מיני מושגים שהם לחלוטין שונים, אבל בשפה הקוגניטיבית כשאני מדברת על אשליה, זאת אומרת זה כאילו זה אומר למה זה אשליה, כי קרו כל מיני תהליכים שהם דילגו על האני העצמי שלי, התהליכים האלה שהיו אולי לא מודעים, ופתאום הגענו למודעות, ולכן אנחנו לא יכולים להתייחס. ועל מה זה מתבסס? בקוגניטיבית או בכלל בנוירולוגיה, גם אני נוירולוגית כמו שאתם מבינים, אז הבעיה היא, אנחנו אומרים, זאת אומרת, מה הסיפור הזה של האשליה אומר? שאנחנו משתמשים במה שקרוי ה-bottom up control, שכאילו בגלל שהוא עובד ואנחנו לא יודעים מה זה, זה אומר שה-top down control לא קיים. ובנוירולוגית ובקוגניטיבית זה לא מסתדר, כי אנחנו כשמדברים למשל על מושגי הכרה, זה מאוד ברור שאנחנו מדברים על שתי מערכות שחייבות לפעול יחד. אז אחד היא המערכת הבוטום אפ או העולה או ה-Ascending Reticular Activating System, והשנייה היא המערכת הקורטיקו-תלמית או המערכת היורדת. עכשיו ברור שיש שתי מערכות כאלה, כי בנוירולוגיה לצערנו יש משהו שקוראים לזה חולים ומיליז'ן אנליזיס, ואז יש חולים שהם מה שאנחנו קוראים צמח או vegetative state, ויש חולים כשיש מצב וגטטיבי אז המערכת העולה בסדר, הם נושמים, לפעמים אפילו יש
מעגלי שינה וערות, אבל אין שום תוכן לתודעה, ולעומת זה יש חולים שקוראים לזה סטופור נוירולוגי, שהם לגמרי ישנים וחצי בקומה, אבל מגלים אותם בתגובות כאב, ואז הם פוקחים את העיניים ועונים ישר לעניין. זאת אומרת, יש שתי מערכות כאלה, זה לא ויכוח, ואז המושגים האלה לא מסתדרים. אז נעבור עכשיו, כי אני צריכה לדבר על דמנציה, מהי דמנציה? ונראה מה אנחנו לומדים. אז נתחיל דמנציה כהיון, היא תסמונת, וזה מושג שמתאר ירידה בתפקודים הקוגניטיביים ובהתנהגות, שמפריעים, שלא מאפשרים יותר המשך של תפקודי היום יום, ברמה שהייתה בעבר, ברמה הרגילה, הרוטינית, ואי אפשר להסביר אותם על ידי מחלות פסיכיאטריות, למשל דיכאון או סכיזופרניה או משהו כזה, ולא על ידי מצבי בלבול. זאת אומרת, אי אפשר להסביר אותם על ידי הפרעה בתפקודי הקשב והריכוז. ויש הרבה סוגים של דמנציה, אלצהיימר, מחלת אלצהיימר היא השכיחה ביותר, אבל יש הרבה סוגים, לא ניגע בזה. אבל איך מאבחנים דמנציה? אז מאבחנים דמנציה, יש כמובן קונסנזוס, אבל מאבחנים דמנציה אם אפשר להוכיח שיש הפרעה בלפחות שני תפקודים קוגניטיביים מהתחומים הבאים. על מה מדברים? מדברים על זיכרון. מה זה זיכרון? אז בואו נחשוב מה זה זיכרון כדי להבין מה זה האישיות שלנו. אז זיכרון זה חוויה שאנחנו מעלים אותה באוב מאוחר יותר, זאת אומרת היא צריכה להיכנס לאיזשהו מקום שמה כדי שאפשר יהיה להיזכר בה יותר מאוחר, וכמובן יש כל מיני גוונים לעניין הזה, וגם הפרעה ביכולת ללמוד דברים חדשים, ועוד נראה מיד. יש התפקודים הניהוליים שזה מתאר משהו שהפרעה ביכולת לקבל החלטות, לעשות פעילות סריאלית, כל מיני דברים מהסוג הזה, קשרים חזותיים, היכולת להתמצא, זיהוי חושי, זאת אומרת לא חייבים לראות, יש כל מיני דברים, אפשר לראות היטב ולא לזהות ודברים כאלה, תפקודי שפה, כל המגוון והתנהגות. אז אם אנחנו מצליחים להוכיח שהחולה שלנו הנבדק סובל מלקות בשני תפקודים כאלה, אנחנו יכולים להגיד שהוא סובל מדמנציה. עכשיו בחרתי להראות את השקף הזה מכל הדברים של הדמנציה, כי השקף הזה אמור להראות, אנחנו היום במצב כזה, או בשלב כזה, שעדיין אין טיפולים, יש תחילת עידן הטיפול במחלת אלצהיימר, אבל אין טיפולים משמעותיים, אז מדברים על מניעה. אז זה השקף שמראה שגורמי סיכון לדמנציה ב-30-40% אפשר למנוע, אם נטפל ברשימה הזאת, מה שכתוב modifiable risk factors. אבל בואו נחשוב מה זה הדבר הזה. אז נגיד שאדם שהיה לו מזל לא כל כך טוב ונולד איזשהו מקום באפריקה, לאמא נרקומנית שלא היה לו education, והוא שתה אלכוהול וישן סמים וכל מיני דברים כאלה, והוא גם אכל ג'אנק פוד, אז הוא נהיה שמן ובגלל זה היה לו סכרת ולחץ דם. אז הוא בחר, אלה גורמי סיכון לדמנציה, הוא בחר להיות לו את כל גורמי הסיכון ושיהיה לו 40% פתאום הוא נעשה דמנטי, ואם הוא נולד עם גן בנשאות אוטוזומלית דומיננטית, הוא בחר להיות דמנטי, או אם הוא סתם היה לו מזל רע והוא נולד אישה. רוב 60% מהחולי אלצהיימר הם נשים, לא כיף כזה ענק, אז זהו. אז מה שזה אומר, אתם יודעים כמו השיר של זלדה, לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואמו, הוא לא בחר את זה, לא היה לו רצון חופשי, וגם האדם הוא תבנית נוף מולדתו, ולא בטוח שהרצון החופשי שבגללו הוא נעשה דמנטי, הוא בחר את החיים האלה פתאום להפך לדמנטי. בסדר, אבל נגיד הוא כבר דמנטי, עכשיו הוא כבר נעשה דמנטי, אז השתמשתי
במאמר הזה, עוד פעם, בגלל שאני חדשה לענייני הרצון החופשי, כדי לראות באיזה מושגים משתמשים. אז הנה פרופסור מודריק שותפה, מחברת שותפה במאמר הזה, שהשם שלו לגבי רצון חופשי לגבי פעולה מוטורית. אז בהקשר הזה ובמאזינים החשובים האלה בחרתי בזה משתי סיבות. הסיבה האחת, סיבת הנפש הלא מודעת, שלבושתי אני לא יכולה לצטט כי לא מצאתי את הציטוט, אבל אני משוכנעת שיש ציטוט כזה של וולי נוטה, אתם יודעים, מי שהכיר אותו, הנוירואנטומיסט, שהוא אמר מהי מחשבה אם לא נוירון מוטורי, אם לא נוירון שלא מחובר לנוירון מוטורי. וזה בדיוק אותו דבר. אז חשבתי שבגלל שמדברים פה על פעולה מוטורית, אפשר לדבר על כל המושגים האלה בקשר לרצון החופשי. אז מדברים פה על כוונות מודעות, על intentions. ויש פה הגדרה של מה זה intentions, מה זה הכוונה, ה-executive attitude, זאת אומרת התוכנית לקראת הפעולה, או במילים אחרות האלגוריתם. אז חשבתי מה אנחנו לומדים בדמנציה לגבי ההיתכנות שבסוף יהיה לנו רצון חופשי. אז נכון שצריכים להיות בהכרה, כי אחרת לא שווה, לא יהיה רצון ולא יהיה מודעות. אבל אחרי שאנחנו בהכרה, צריך שיהיה attention, והattention זה משהו מאוד מגוון. צריכים להיות מסוגלים לשמור על קשב לאורך זמן, להתכוונן, שיהיה קשב סלקטיבי, היכולת לעבור ממטרה למטרה, divided attention, ואנחנו, כמו שכבר אמרו, בשפה אחרת, לא בקוגניטיבית מקודם, אנחנו מסוגלים לבצע רק פעילות סריאלית. אנחנו לא יכולים להציף את מערכת הקשב שלנו, זאת אומרת יכולים, ואז יוצא כמו הסרט, הכל בכל מקום ובבת אחת. הם זכו באוסקר, אבל קשה מאוד לעקוב אחרי זה. אנחנו יכולים לאבד מידע אחד בבת אחת, ואנחנו צריכים להיות קשובים למשהו ולהתעלם מרעשי הרקע, ובעיקר כדי שיהיה לנו רצון חופשי אנחנו צריכים לראות בין מה למה, זאת אומרת צריכים להחזיק שני רצונות ולחשוב מי מהם הוא הרצון שלנו, לזה קוראים זיכרון עבודה. הדבר הבא שאנחנו צריכים כדי שנבחר מכל הרצונות מהו הרצון החופשי שלנו, צריכים שאנחנו נבחר בין אפשרויות שונות. alternative possibilities, זאת אומרת, כי אנחנו היינו צריכים להיות מסוגלים לעשות אחרת. מה זה אחרת? אחרת זה לא, זה או כזה או כזה, אז צריכים לבחור את כל האחרים. אז זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיב לדרישות הסביבה האחרת. אז קוראים לזה reactive flexibility או spontaneous flexibility, ואנחנו בקוגניטיבית אפשר לבדוק את זה, בוחנים את זה בחולים הדמנטיים. אז הריאקטיב, יש מבחן נהדר שקוראים לו IO Gambling Test, שאתם רואים, אתם לא רואים? ככה בחזרה, עכשיו אתם רואים שיש, המבחן הוא, יש 4 חפיסות קלפים, על כל קלף שמוציאים מקבלים כסף, או סכום כזה או סכום אחר. יש 2 חבילות טובות, על הקלפים מקבלים כל פעם סכום כסף קטן, אבל לאורך זמן זה חבילות טובות, מרוויחים הרבה. 2 חבילות רעות, כל פעם מקבלים הרבה כסף, בסיכומו של דבר מפסידים. אנשים בריאים לומדים לאט לאט שיותר שווה לבחור מהחבילות הטובות. אנשים פגועים, עם דמנטים למשל, לא לומדים את זה. אף פעם, הם לא יכולים להגיב לסביבה. גם חולי אספרגר, דרך אגב, מקבלים החלטות לא טובות בצורה די דומה. יש מבחנים אחרים, יש משהו שאני לא בטוחה שיהיה זמן, אני אקפוץ, אבל יש משהו שקוראים לזה spontaneous flexibility, כי לפעמים האלטרנטיבות שלנו, אנחנו צריכים לחשוב אותם, לייצר אותם בעצמנו, ואפשר לבדוק את זה. למשל, אם אני אשאל מישהו פה, תגיד לי,
כל האפשרויות, איך תוכל להשתמש בנעל חוץ מאשר לנעול, אז אפשר לשתות מזה, לאכול מזה, כל מיני, לא משנה, אבל אפשר לבדוק את הדברים האלה, והנה הרבה חולים דמנטיים ממש קשה להם לעשות מזה. חוץ מזה, כדי שיהיה רצון חופשי, אנחנו צריכים להיות unpredictable, כי אחרת אם אנחנו נעשה כל פעם אותו דבר, זה כמו החולה הדמנטי שאוכל כל היום רק המבורגר, והוא משמין, ואי אפשר לשכנע אותו. לזה קוראים פרסברציה, אבל לא משנה, הוא לא מחליף את אין, כל הזמן יש לו את אותו רצון, שהוא חופשי לחלוטין, אבל הוא אותו רצון. נו טוב, אז אחרי כל הדברים האלה, אנחנו צריכים מערכת היררכית שתוביל אותנו כדי להיות מסוגלים לקבל החלטות, מה שקרוי פעילות מכוונת מטרה, קוראים לזה תפקודים ניהוליים. אז, ורק אחרי זה אנחנו צריכים גם שיקול דעת, יש לנו כל כך הרבה רצונות כאלה ואחרים, אז אנחנו צריכים להחליט מה מתאים לסיטואציה ולאפשרות. אז מה שעשיתי, כי זה מאוד חשוב כדי להבין את זה, שמתי פה סכמה די ישנה ולא ממש מעודכנת של תפקודי זיכרון. מה שזה אומר, שאנחנו, יש הכניסה הסנסורית ל-short term memory, הזיכרון לטווח קצר שהולך ל-long term, על ידי חזרות, ואחר כך אנחנו מעלים אותו כמו שאמרתי באוב, חזרה ל-short term memory, וזה הזיכרון העבודה, ואנחנו בוחרים את האלטרנטיבות. אבל מה שזה אומר, שאנחנו בוחרים את האלטרנטיבות מנוף מולדתנו, ממה שיש לנו ב-long term memory. זאת אומרת, כשאנחנו מעלים באוב ובוחרים אפשרויות, מתוך מה אנחנו בוחרים אותם? אנחנו לא ממציאים אותם, למרות שלפעמים זה יכול להיות, אבל ברוב המקרים אנחנו בוחרים, אנחנו עושים מ-construction of internal representation. ולכן עשיתי ככה את הרשימה הזאת, שכמובן אני המצאתי אותה, אבל היא מרכיבה את המרכיבים החשובים שיובילו אותנו לקראת רצון חופשי, ובחולים דמנטיים היא יכולה להתקלקל. זאת אומרת, אז הבנו כבר שצריכים קשב, צריכים מחשבה. אנחנו בדרך כלל חושבים במילים. תחשבו מה קורה לחולה שמאבד את השפה שלו. זה קורה בדמנטי, כל אלצהיימר קלאסי, כל דמנציה פרונטוטמפורלית. המילים נעלמות. עכשיו, הן נעלמות או שהשם נעלם, או שהמושג נעלם. מה זה בקבוק? הוא לא יודע מה זה בקבוק. לא שהוא לא יודע שקוראים לו בקבוק. המושג נעלם. זה יכול להיות, אני כבר לא מדברת שהוא לא מזהה, אבל אז מה קורה לחשיבה? אחר כך צריכים מוטיבציה. יהיה לי רצון חופשי אם תהיה לי מוטיבציה, אם לא אני אשב שם לא יהיה לי שום רצון ובטוח לא חופשי. אחר כך אנחנו צריכים להתכוונן, צריכים בשביל זה קשב. אחר כך אנחנו צריכים לזיכרון, צריכים להעלות את האפשרויות. אנחנו גם צריכים משהו שקוראים לו episodic future thinking. דיברו פה על חלום, על תכנון, רצון חופשי למה? אנחנו צריכים להיות מסוגלים לראות מה יקרה אחר כך. קוראים זה prospective memory או future thinking. כשיש פגיעה בזיכרון, למשל אנשים שיש להם פגיעה בהיפוקמפוס, כל חולי אלצהיימר, אין להם את הדברים האלה. אחר כך צריכים ריאליטי מוניטורינג, זאת אומרת יש לי כבר רצון והוא כבר חופשי, איך אני יודעת שהוא יש בוחן המציאות, אולי זה סתם מחשבת שם, רק אחר כך אני צריכה להחליט ואחר כך אני צריכה goal directed behavior לייצא את הרצון החופשי. אז מה אנחנו יכולים לסכם? מה אפשר להסיק מכל הדברים האלה? האם חולה שסובל מדמנציה הוא יכול או לא יכול להביע רצון חופשי? אני חושבת שמה שאפשר ללמוד מחולה שסובל מדמנציה זה שני דברים עיקריים. הדבר הראשון זה שרצון חופשי אולי הוא לא תופעה או תשובה יש או אין, זה לא משהו בינארי. יש מנעד, כמו שאמרתי, כל הרשימה הזאת
של כל הדברים שיכולים להתקלקל בדרך, וכמו שאתם מבינים, לכל חולה יכול להתקלקל משהו אחר. ואז השאלה באיזה שלב זה מתקלקל שאפשר להביע או אי אפשר להביע את הרצון החופשי. אז זה דבר אחד. אפשר גם להבין, אפשר גם אולי להסיק, שדמנציה מאפשרת לנו לבדוק את הצעדים, את התהליכים האלה, שבסוף יהיה לנו או לא יהיה לנו רצון חופשי. ואני שואלת עוד פעם, האם רצון חופשי הוא בעצם מבטא את הנורמות שלנו, ולמה אני מתכוונת? אני רוצה לסיים בזה. אני לקחתי את המאמר של ליעד מודריק, ושבו היא מדברת על רצון חופשי בהקשר להחלטות מודעות, והיא אומרת שאפשר להגיד שרצון חופשי הוא, שבאמת יש רצון חופשי וההחלטה היא מודעת, כשמתקיימות 4 קטגוריות. אז הנה 4 קטגוריות פה. ושמתי מול זה מה קורה כשאנחנו צריכים כל יום במרפאה להחליט אם לחולה דמנטי יש או אין רצון חופשי. מתי אנחנו צריכים להחליט? אנחנו צריכים להחליט לבדוק אם הוא כשיר לקבל החלטה רפואית, נגיד הוא יכול להגיד שהוא מוכן שיכרתו לו או לא את הרגל, או האם הוא כשיר לעניינים כספיים, נגיד לצוות צוואה או דברים מהסוג הזה, או אם הוא אשם או לא אשם כשהוא עושה את כל הפעולות המאוד מעניינות שסיפרתי על שני החולים בהתחלה. ומה שמאוד ברור שזה בעצם אותו דבר, כמעט אותו הדבר. זאת אומרת, פה קוראים לזה, צריכים מודעות, אז בקוגניטיבית קוראים לזה הבנה. זאת אומרת, החולה צריך להבין את the nature of the act שהוא צריך לעשות. הוא צריך להסביר שהוא מבין מה זה. הוא צריך להבין את ההקשר, זאת אומרת, או הוא צריך להיות aware מה יהיה outcome של ה-decision. זאת אומרת, אם הוא יוריש את הכסף לבן א' ולא לבן ב', מה יקרה אם הוא מודע לתוצאות? זה צריכים להקפיד שההחלטה הגיונית, שהיא לא נולדה בגלל מחשבת שווא או משהו כזה. והכי חשוב בהקשר שלנו, שפה זה לא היה כי לא מדובר על חולים, הוא צריך להיות מסוגל to communicate it. זאת אומרת, לספר, הנה אני הבנתי, והוא לא דיספזי, ואין עליו השפעה בלתי הוגנת, שעל כולנו יש השפעה בלתי הוגנת. אני לא צריכה לספר מבחינה פוליטית איך אנשים, קבוצות מסוימות של אנשים חושבות אותו דבר, כי יש עלינו השפעה בלתי הוגנת ואנחנו צריכים לתת תשובה. אני חושבת שהדבר היחיד ששונה, או לא שונה, הוא קצת אחר בין שתי הקטגוריות האלה, בין הקטגוריות והקשירות להביע החלטות, היא בעניין המטה-קוגניציה. כן? זאת אומרת, אולי היכולת להבין ולהביע רצון חופשי היא לא תלויה רק זאת אומרת, פה, זאת אומרת, לא בעולם הרפואה, אנחנו לא צריכים להיות מודעים לתהליכים שמניעים את ההחלטה שלנו. אני חושבת שלזה קוראים קצת תובנה, לא לגמרי, אבל תובנה שאנחנו היינו מאוד מעדיפים, מאוד שמחים שהחולים שלנו תהיה להם תובנה שאין להם בדרך כלל, ללקות שיש להם, כי אחרת, כי אז אדם שיש לו תובנה למשל, שהוא לא יכול לנהוג, אז הוא לא ינהג, אבל אם אין לו תובנה, אז אני צריכה להיות אשמה, ואני צריכה להפסיק את הנהיגה שלו, וכל מיני דברים מהסוג הזה. ואני רוצה, ואני רוצה לסיים רק סתם לספר עוד שני דברים. ראשית, ברור שכשמדברים על כשירות לקבל החלטות,
במיוחד בעניינים פיננסיים, אבל לא רק, ברור שאנחנו מדברים על משהו של, כן, אני סיימתי, עוד דקה. מדברים על משהו שהוא תרבותי, כן? כי מה שאני עושה עם הכסף שלי, אם אני מורישה אותו לחתול או לילדים שלי, זה משהו תרבותי. ואנחנו בכל זאת, לגבי הבעת רצון חופשי וקשירות, ברור לנו מאוד, תיאורטית, שאנחנו יכולים להביע את הרצון החופשי. אבל אנחנו מתיימרים כשחולה דמנטי והוא מחליט החלטות בהכרה מלאה והן תקינות, להגיד שזה לא הרצון החופשי שלו כי הוא לא מסוגל. וחלק מההחלטות האלה אולי הן חברתיות. ובזה סיימתי.